אמרה במסכת סוטה מביאה, אמר רבי יוחנן, הייתה לי בעיר שלי בחורה צעירה, בתולה, צעירה, לא נשואה, ושמעתי אותה בוכה ומתפללת, ריבונו של עולם, אני מתחננת לפניך, עשה שלא יחטאו בבני אדם. שמעתם בחורה בוכה ומתפללת על מה? שלא יחטאו בבני אדם. אני לא אחטיא אותם. כמה כל אחד מאיתנו צריך להתפלל לא לחטוא, שלא יכעוס היום ולא אכעיסך. כמה? כמה אתה צריך להתפלל? הפה שלך יזוז. אח שלי, זה לא עולה כסף. זה לא עולה כסף. אין בזה הרבה מאמץ. תתרגל. כל פעולה שאתה עושה. כל פעולה. לפני כל פעולה. ריבונו של עולם. אני מתחנן אליך. אני הולך עכשיו לקנות שולחן וכיסאות. תעזור לי לבחור שולחן טוב, כיסאות טובים לכבוד שבת. אתה תלך, אתה תדע. מה מרוויחים בתפילה? אתם יודעים שני דברים גדולים. א', קשר עם הבורא. ב', זה מוריד את כל הגאווה שבעולם. למה אם הצלחת עכשיו, אחר כך מה אתה תולה את זה? לא בעצמך. התפללתי שזה הצלחתי, אבל אם לא, הלך שיחקתי אותו, אני תמיד ידעתי שאני קול. אתה לא קול, אתה קיל. אתה מת. מי שמאמין בעצמו הוא בן אדם אבוד. כשאתה מתפלל, פעם ראו אדמור אחד, התלמידים שלו ראו אותו לפני שהוא שם מסמר בקיר. בנו לא לימדת אותנו את הברכה על דפיקת מסמר. ברוך אתה השם, אלוקנו מלך העולם, לדפוק מסמר בקיר. איפה זה כתוב? הרב ילמד אותנו, ילמדנו רבנו, תורה היא ללמוד אני צריך. אמר להם, לא ברכה אני אומר, אלא תפילה אני אומר. תפילה? מה התפילה? בנו של עולם, אני אומר לדפוק מסמר בקיר, תעזור שאני לא לדפוק את הפטיש באצבע. רק גם על זה, אמרו לו גם על זה. בן אדם לפעמים, מה קרה? שכחת אותי, תן צעקה עכשיו. איי, איי, בני, מה נשאר? הכל טוב? כן, משהו, ציפורן, ציפורן, בסדר. לכל המקום אשר אזכיר את שמי, אבוא אליך וברכתיך. תדבר איתי, תהיה איתי בקשר.